יש לנו פה תחול תחום, עכשיו אנחנו נערבב אותו. אני ארסן יצחקוב, בן 32, נשוי פלוס 2 ילדים. אני עובד בשוק התקווה, קצב, אבל נראה לי זה הולך להיות טעים. זו המנה שחשבתי אותה בבית, קישקה כמו שאתם רואים, קישקה של פרה, ממולא. אני אוהב להתעסק עם הבשר, ניתן לו להתבשל, אני אוהב לגעת בו, אני אוהב לפרק אותו, אני אוהב לנקות אותו. חברים, זה דבר להיט, בדוק. שלום. שלום חברים, שלום, מה שלומכם? מאיפה אתה בא? מה אתה עושה בחיים? קוראים לי ארסן, השם הפרטי, יצחקוב זה שם משפחה. אני מאוזבקיסטן, מעיר קטקורגן. גדלתי בו, וגדלתי במשפחת הקצבים, אבא קצב וסבא קצב. מתי עלית לארץ? בשנת 96, הייתי בגיל 15. תגיד, אתה מתגעגע לקטקורגן. קטקורגן? קטקורגן. זה שני מילים, קטה זה גדול, קורגן זה כמו חרה, כמו גבעה. קטקורגן. אתה מתגעגע לקטקורגן? קטקורגן. באיזשהו שלב, כן, בשלבי של ללכת לשוק, להביא את הפרה, או שהעגל, שם בתים עם חצר, ענקים. היינו קושרים להם את הרגליים, האבא והדודים היו קושרים להם את הרגליים מהחבל, ובא הרב, שוחט אותו, ממש היה תענוג. יכולת להסתכל על זה? אני גדלתי על זה, אני אוהב את זה, זה בברידים שלי קצב. איך שמחזיקים את הצבא וחותכים את זה, זה ממש כיף לראות את זה. אני אומר, יש חבר'ה שיגידו, יראו את זה, יגידו התעללות בבהמה, אבל זה כיף. מה פתאום? זה ממש כיף. 700 קילו מדמם על הרצפה. לפעמים מעל 700. מה זה הדבר הזה? זה דבר, חברים, לא לפחד, זה אנקונדה. מה זה הדבר הזה? זה מעין ממולא בתחול של העגל. זה מנה שיש לנו לפעמים אירועים, דברים. אנחנו בבוכרים, העדה הבוכרית, זה הדברים הלהיטים. כמה זה דברים האלו טעימים. איך זה להיות קצב פה בארץ? לעומת שם. זה ממש, להיות פה קצב זה קודם כל אומנות. שם הכל עבודה גסה. לוקחים גרזל, שוקל 10 קילו, נותן לו ומתפרק, הכל גסה. לא לפני שקושרים אותו. תגיד לי, מה יקרה אם בבית דין של מעלה יושבות פרות? הם יתאהבו בי. אתה יודע למה? לא בגלל שאני שוחט אותם, יגידו עם איזה חשק אני שוחט אותם. למה אני הופך אותם לכבוד גדול, יגידו, מטעמו בשר, יגידו, וואו, איזה בשר. זה אמרנו אנקונדה. זה חלק תגיד אותו? כן. קלטתי. יואו! יפה. יואו! טוב, יפה מאוד. אז זה בוער, וזה אפור. נכבה את זה? נעשה פור אחד. תעזור? תעזור לי. יש. דבריו. תהילי. כזה? עוד לא אכלתי. דבריו. צוצה. דבריו. היי. בוא. תקשיב. כן. פסיכי. אכלת פעם כבד קצוץ טעים? לא, זה פסיכי. יאללה. דבריו, חברים. ויאללה, זה מטורף. כן, זה טעו בבית. חבר'ה, לחיים. חיים. דבריו, חיים. חיים. תקשיב, כן. אני אגיד את האמת, זה נראה דוחה.